ג'ון פרושיינטה נולד ב-5 למרץ 1970, ידוע בעיקר בתור הגיטריסט לשעבר של רד הוט צ'ילי פפרס. ג'ון הצטרף ללהקה בגיל 18 והקדיש את כל חייו למוזיקה. הוא היה גאון מוזיקלי, אבל מצד שני לא ידע לנהוג על מכונית, ולא היה לו כרטיס אשראי. 4 שנים אחרי שהצטרף הוא פרש כי לא ידע להתמודד עם לחץ ההצלחה. לאחר הפרישה הוא נכנס לדיכאון עמוק, התמכר להירואין וכמעט מת מזיהום בדם. לאחר 5 שנות התמכרות הוא נכנס לגמילה. הוא סיפר כי הוא לא רואה את התמכרותו כתקופה שחורה, אלא כתקופה של דחייה, במהלכה מצא את עצמו. הצ'ילי פפרס ידעו שיוכלו לשרוד כלהקה רק עם ג'ון, והציעו לו לחזור. ג'ון אמר שאין דבר שישמח אותו יותר. במשך פעילותו עם הלהקה, ג'ון כתב שירים והוציא אלבומי סולו, וב-2009 החליט לפרוש סופית מהלהקה כדי שיוכל להתרכז בקריירה שלו. הוא כבר הוציא 13 אלבומי סולו, כשהוא כל הזמן עובר בין סגמנות מוזיקליים שונים. בסקר שערך ה-BBC, הוא נבחר לגיטריסט הטוב ביותר ב-30 שנים האחרונות.